היום אנחנו נלמד ביצה דף ג', השיעור היום יש לנו כמה הקדשות, מסכת ביצה נתחמת דווקא בחברים חדשים של הדרן, בהערכה לכל מי שמוצא דרכים חדשים להרביץ תורה לרבים ורבות. והלימוד שלנו החודש מוקדש על ידי ליסה מלך לכבוד ביתה רבקה ויינר על עלייתה ארצה, ולעילוי נשמת סבתה רג'ינה פוסט. הדף היום מוקדש על ידי דנה מלצר לכבוד סבא, הרב אלי מלצר, היה איש שהקדיש את חייו לתלמוד, ללומדה וללמדה. ועל ידי דבורה דיקסין לכבוד בר המצווה של רובי לבן, שיתקיים השבת, מזל טוב לאודרי וג'רי ולכל המשפחה. בהקדשות היום, עכשיו אנחנו נתחיל ללמוד. אנחנו בדף ג' במסכת ביצה, אז חזרה קצרה מה שעשינו אתמול, זה דף היה קצת מסובך, אבל אני, קודם כל מי שמתעניינת והאנגלית שלה היא טובה בהבנה מה באמת, כאילו מה לפי, בוא נגיד לפי המדע, איך נולדה ביצה, כן, אנחנו בעצם דיברנו על כמה מה, כאילו התפיסה של החכמים שזה מוכן כבר 24 שעות לפני בתוך ה... התרנגולת, אז בעצם לפי המדע זה לא בדיוק ככה, ויש אתר מאוד מעניין שכדאי להכיר, קוראים לזה תלמודולוגי, וזה נכתב על ידי רופא, שהוא בעצם בודק דברים מדעיים בגמרא, גם לפעמים דברים קצת אחרים, ושם יש לו מאמר בדיוק על היווצרות של הביצה, ומה בדיוק המדע אומר על מה שנאמר בגמרא. אז בעצם ראינו ביצה שנודעה ביום טוב, בית שמיים אומרים תאכל, בית הלל אומרים לא תאכל. דרך אגב, אני חושבת שדילגתי, הזכרתי אחר כך, שאני חושבת שדילגתי על ארבעת המילים האחרונות במשנה, שאפר קירה מוכנו, כאילו דיברנו על השיטה של בית הלל, בעצם שאם בדיעבד הוא כבר שחט את הבהמה, אז מותר יחפור בדקר ויחסה, ואז כתוב שאפר קירה מוכנו, ויש קצת אי הבנה מה בדיוק המילים האלו אומרות, אנחנו נגיע לזה בהמשך, אבל אני באמת חושבת שדילגתי על זה בטעות אתמול, אז אני רק מזכירה את זה ונחזור לזה כשנגיע לסוגיה הזאת. עכשיו, אנחנו בעצם שאלנו את השאלה באיזה ביצים מדובר. אנחנו בהנחה שיש סוגי ביצים שונים, יש ביצים שעומדת לאכילה ויש ביצים שעומדות לגדל ביצים. תרנגולות שעומדות לאכילה ותרנגולות שעומדות לגדל ביצים. אם זה תרנגולות שעומדות לאכילה, הרי הם לא מוקצה בכלל. אז לכן הפירוש הראשון של המשנה, למה בית הלל בעצם אוסרים, שאסור לאכול את הביצים, ראינו את רב נחמן שאומר בעצם לעולם בתרנגולת העומדת לגדל ביצים, והתרנגולת מוקצה, אם כן גם הביצה מוקצה, ובעצם אנחנו קוראים לזה נולד, זה לא היה מוכן, כאילו זה לא היה בעולם בכלל, ולכן בעצם זה מוקצה, אנחנו אסורים כאילו להגיע, כן? לגעת בזה אסור לטלטל ולכן אסור לאכול. זה הגישה הראשונה. אז ראינו, כן, סיימנו עם קושי שאם באמת העניין הוא מוקצה, אז בעצם הוא היה צריך להזכיר גם את התרנגולת, ובזה מסיימים עם קושי. רב נחמן ורבא בעצם מביא תירוץ שני, שהכוונה כאן, שרבא הולך לשיטתו שזה בעיה של הכנה, וזה לפי רוב המפרשים, הדין של הכנה זה מדאורייתא, כי כתוב, הכינו את אשר יביאו מהמן, שהכל צריך להיות מוכן מלפני, ובאמת הבעיה במשנה היא לא ביום טוב, כשזה חל לבד, אלא ביום טוב שחל אחר השבת, ולכן זה לא היה מוכן ביום שישי, ואם כן הם אומרים, אם זה עיקר הגזרה ביום טוב שצמוד לשבת, אז למה המשנה דווקא דיברה יום טוב בכלל ולא צמוד לשבת? מעניינו, גם גזרו על מקרה כזה, okay, אבל בעיקרון הבעיה היא בעיה מדאורייתא של הכנה. עכשיו, התירוץ השלישי ראינו ממש בסוף, זה רב יוסף. רב יוסף אומר, גזרה משום פירות הנושרים. Okay, יש לנו בעצם פירות שנשרו מהעץ, וזה בעיה, מה הבעיה? גם זה סוג של לא היה מוכן, אבל גם סוג של מוקצה, כאילו זה דומה לכל הדברים האלו, אבל נראה שהבעיה היא כאן, זה בעיה של גזרה, עוד מעט נראה, okay? שבעצם נראה עוד שנייה מה הבעיה בפירות הנושרים, אז בעצם חכו שנייה, ואז
זה די דומה, כי מה יש לנו? יש לנו ביצה בתוך התרנגולת, לא יצא עד ליום טוב, גם הפרי היה על העץ מחובר ולא נפל עד יום טוב. זה די דומה. אם נתיר ביצה שנולדה שבעיקרון, באמת מותר, אבל אם נתיר את זה, אנשים יחשבו שגם פירות הנשרים מותרים. אנחנו לא רוצים שאנשים יטעו, אז זה גזירה. Okay. בספרי הוא תיאר את זה בצורה מאוד יפה כאן, שיש הבדל בין רב נחמן, ואפילו רבא, לבין השניים האחרים, שבעצם, או הוא בעצם טוען, כי בירושלמי זה מופיע קצת אחרת, שהבבלי מנסה לטשטש קצת את ההבדלים בין השיטות, שזה לא בעיה עקרונית, אלא זה גזירה האם לגזור, לא לגזור, כאילו זה תפיסות שבעצם אומרים, אין לבית שמי ובית הלל מחלוקת עקרונית, אלא זה עניין האם כדאי לגזור או לא לגזור, זה כבר לא עקרוני לפי הגישות האלה. אז רב יוסף אמר לאביי, אביי אומר לרב יוסף, הרבה פעמים אביי מקשה על רב יוסף, הוא היה תלמיד שלו, פירות הנשרים טעם המים, רגע, אתה אומר פירות הנשרים, אבל בואו נלך אחורנית, מה הסיבה שפירות הנשרים אסורים? גזירה שמיה עליו יתלוש? אנחנו חוששים שאם פירות הנושרים מותרים, אולי מישהו יעלה ויתלוש פרי ישר מהעץ. הוא יחשוב, אם זה נפל, אני מותר לי, אז גם אם זה מחובר. עכשיו אנחנו יודעים שאם זה מחובר, זה כבר דאורייתא, כן, זה כמו קוצר. אבל, כן, אם זה נפל, הרי זה נפל מעצמו, אבל זה גזירה. עכשיו, אם זה גזירה, ואנחנו עכשיו רוצים לגזור גזרה שם אנשים יחשבו שפירות הנושרים מותר. זה מה שנקרא, בואו נראה את זה בפנים, היא גוף הגזרה, ואן אני קומפי נגזור גזרה לגזרה. אנחנו לא גוזרים גזרה על גזרה, זה כבר רחוק מדי. אז אם כל הדין שפירות הנושרים זה גזרה, למה שנגזור גזרה על הגזרה? אז מה אומרים? כל אחד הגזרה. לא, כשגזרו הפירות הנושרים, גזרו גם הביצה וכל מה שדומה לפירות הנושרים. כאילו הכל גזירה אחת, זה לא שהיו שני שלבים, קודם הייתה גזירה פירות הנושרים ואז הוספנו, או בואו נאסור גם את הביצה, שמה נתאה בדין הזה, לא. כשגזרו הפירות הנושרים אמרו, וכל דבר שבעצם יוצא ממקום אחר, כאילו שהיה מחובר ועכשיו לא, אז זה די דומה לביצה. רבי יצחק אמר, כן, זה תשובה לא בדיוק משכנע, כן, משכנעת, כי זה לא, כן, לא הייתי חושבת שאם יש גזירה, השם יעלה ויתלוש, שאנחנו גם נוסיף את הביצה לגזירה, כי זה סוג של תירוץ, כשאין להם ברירה, הם אומרים תירוץ כזה. גם אותו תירוץ יופיע בהמשך, כשנשאל גם על השיטה הבאה. עכשיו מגיעים לתשובה הרביעית, כן, להסבר הרביעי למשנה. רבי יצחק אמר, גזירה משום משקים שזבו, עכשיו אנחנו במשהו די דומה לפירות הנושרים, אבל קצת שונה. בעיקרון אסור לסחוט פירות בשבת. למה אסור לסחוט פירות בשבת? כי זה תולדה של מלאכת דש. כן, דש זה להוציא את הגרעים מתוך הקליפה וזה, להוציא משהו שתמון בתוך משהו אחר. גם מיץ תמון בתוך הפרי, ואם נוציא, זה בעצם תולדה של דש, קוראים לזה מפרק, כאילו זה להוציא משהו מתוך משהו שעטוף בפנים במשהו. עכשיו זה יותר דומה לביצה, כן, הביצה נמצאת בתוך התרנגולת, ואנחנו מוציאים משהו באמצע, כן, שזה עטוף עם משהו אחר. אז בגלל, עכשיו, מה העניין? מה אם אני לא סוחטת את הפירות, אלא הפירות, כאילו המיץ יוצא מהפירות, כן, יש לי לימון, והלימון יושב באיזשהו מקום, ויצא מיץ מהלימון. אז הם גזרו, כאילו, כל העניין של משקים שזבו, זה אסור שמה אני אבוא לסחוט. אז אם יש לי מיץ לימון, שנסחט כאילו מעצמו, המשקים יצאו מעצמה, אז זה אסור, משום גזרה שמה יסחוט. אז עכשיו אומרים, גם כאן, הביצה, אנחנו לא הוצאנו את הביצה, כאילו, התרנגולת הוציאה, לא אנחנו. אז אם כן, זה די דומה למשקים שזבו. אז רבי יצחק אומר, גזרה משום משקים שזבו. אז עכשיו אביי שואל בדיוק את אותה שאלה שהוא שאל הרב יוסף, אמר לה אביי, משקים שזבו, טעם המים, מה הסיבה? גזרה שמי יסחוט. כל הדין של משקים שזבו זה גזרה. היא גוף הגזרה, ואנה ניקה ונגזור גזרה לגזרה. אז מה המונים? אותו דבר.
כל אחד הגזרה היא, כשגזרו המשקים שזבו, גזרו כל מה שדומה, כגון ביצה שנולדה. ובכך הגענו לכל השיטות. אז יש לנו שוב ארבעה שיטות, לפי ארבע שיטות, לפי רב נחמן. אנחנו מדברים על מי שיש לו מוקצה, יש לו נולד, זה בעיה של נולד, לפי בית הלל, ולפי בית שמאי אין את הדין הזה. לפי רבה זה הכנה, כאילו זה דורש הכנה ואין הכנה, ושוב, המקרה הרגיל זה יום טוב של אכל שבת. לפי רב יוסף, זה גזירה משום פירות המשכים, ולפי רבי יצחק, זה גזירה משום משכים שזבו. עכשיו הגמרא תעשה, למה בעצם אחד לא הסכים עם השני? מה הבעיה עם כל שיטה בעיקרון? כולו כרב נחמן לא אמרי כקושן, הרי כבר אלינו קושי על רב נחמן, שאם באמת העניין זה מוקצה, היינו צריכים, המשנה הייתה צריכה להזכיר גם את התרנגולת. כרב נמי לא אמרי, הכן עלינו, לא כולם מסכימים עם דין הכנה, שיש דין כזה, שהכל צריך להיות מוכן לפני יום טוב, או לפני שבת. לא כולם מסכימים עם הדין הזה, ונראה את זה יותר בהמשך גם בדף הבא. אלא רב יוסף, מי טיימה לא אמר כרבי יצחק, השאלה אבל, מה עם שניים האחרונים? אחד אמר משקים שזבו, אחד אמר פירות הנושרים. למה אחד לא סבר כמו השני? כאילו, למה כל אחד הציע משהו אחר? כי הם די דומים בעצם. אז מה הם אומרים? אז למה רב יוסף לא אמר משקים שזבו? אמר לך, ביצה אוכלה ופירות אוכלה. להפוק עם משקים דלב אוכלה. כשאנחנו רוצים להשוות, אנחנו רוצים להשוות אוכל לאוכל, ולא אוכל לנוזלים. אז משקים שזבו זה נוזל. ביצה שנולדה זה אוכל. אז בואו נשווה אוכל לאוכל. ביצה יותר דומה לפרי. זה אפשרות אחת, כן? כי עכשיו נצטרך להבין, כן, להפוקה, וזה בא להוציא משקים, דלב אוכלה, כן? שהמשקים הם לא אוכל. עכשיו, בואו נגיד הפוך. רבי יצחק, מי טיימה לא אמר כרב יוסף, אמר לך, ביצה בלועה ומשקים בלועים. המציאות היא אותה מציאות בעצם. יש לנו ביצה בלועה בתוך הגוף של התרנגולת. יש גם, מצד השני, כן, במשקים שזבו, יש משקה שתמון בתוך הפרי. אז זה די דומה. וזה שונה, להפוקי פירות, דמיגלו וקיימו. הרי הפירות רואים אותם, הם בחוץ. הם משהו בנפרד מהעץ, כן, הם קשורים לעץ, אבל לא בתוך, תמונים בתוך העץ. ולכן, בואו נשווה את זה לזה ולא לאחר. אוקיי, אז הבאנו טיעונים, כל השיטות, מה בעצם חזק בכל שיטה, מה עם הבעיות של כל שיטה. עכשיו, עכשיו אנחנו מביאים רבי יוחנן ונוכיח, כן, מה שנעשה עכשיו, נביא סתירה בדברי רבי יהודה ממשנה אחת לשנייה, אז נראה איך רבי יוחנן פותר את הסתירה, ומתוך זה נבין שהוא מסכים עם שיטת רבי יצחק, שגזרה משום משקים שזבו, אוקיי? ואחר כך, בגלל שכבר הזכרנו את הסתירה, ואיך רבי יוחנן פתר את הסתירה, נראה עוד שתי פתרונות לסתירה. אוקיי? זה בעצם המבנה שלנו לעכשיו. אז אומרים, אף רבי יוחנן סבר גזרה משום משקים שזבו, גם רבי יוחנן סבר כרבי יצחק, שהגזרה היא משום משקים שזבו. איך אנחנו יודעים? דרבי יוחנן רמי, דרבי יהודה, דרבי יהודה ומשנה. הוא בעצם, כפי שאמרתי, הוא הטיל סתירה בין דברי, כאילו הוא הטיל שני דברים של רבי יהודה, זה לעומת זה, והראה שיש סתירה, הוא פתר את הסתירה בצורה מסוימת, זה מה שכתוב במשנה, הוא לימד איך לפתור את הסתירה, ובואו נראה, ומתוך זה נראה שהוא משווה בין ביצה למשקים שזבו. תנן, כתוב במשנה, אין סוחטין את הפירות להוציא מהם משקים. עכשיו אנחנו מדברים על משקים שזבו, אבל לפני שמגיעים למשקים שזבו, מדברים על סחיטת פירות בכלל, כן? שזה לא משקים שזבו מעצמן, אלא אני הוצאתי אותם. כן, אני לא מדברת עכשיו על הלכה למעשה, מתי אפשר לסחוט, כן, לימון אפשר לסחוט לדוגמה, כן, יש כל מיני ויכוחים בהלכה, מה בדיוק העניין, מה מותר, מה אסור. האם סחיטת פירות זה רק לפירות שעשויים למשקים, אוקיי? כמו, כלומר, לרוב אנחנו מדברים על זיתים וענבים, שלרוב מה הם עושים? מוצאים אותם בשבילה, כן? יותר ענבים משתמשים בהם ליין מאשר אוכלים, כנה לגבי זיתים, לשמן, אוקיי? לעומת, בואו נגיד, נשים בקצה השני, כן, תפוזים. עכשיו, הרבה אנשים שותים מתפוזים, אבל לרוב אוכלים תפוזים יותר מאשר משתמשים בהם למיץ,
okay, או תפוחים, בוא נגיד אפילו יותר, כן? לרוב אוכלים אותם ולא משמשים בהם למיץ. אז עכשיו הם אומרים ככה, אין סוחטים את הפירות להוציא מהם משקין, אוקיי? אז אני לא מדברת על הלכה למעשה, מה מותר, מה אסור וכל זה, אבל בואו נראה לפי המשנה. אסור לסחוט פירות להוציא מהם משקין, ואם יצאו מעצמן אסורים, אבל אם הם זבו מעצמן, לפי תנא קמא, הם אסורים. אוקיי? גם, כן, לא רק שסוחטים, אם יצאו מעצמן גם אסורים. זה משקין שזבו. רבי יהודה אומר, אם לאוכלים היוצא מהם מותר, אם למשקין היוצא מהם אסור. כל עניין של משקין שזבו, זה תלוי איזה סוג של פרי. אם זה פרי שמיועד לאכילה כמו תפוח, ויצאו, או בוא נגיד תפוז, יותר הגיוני, שיש לי תפוז והמיץ יוצא. בגלל שבדרך כלל אנשים לא שותים, או רוב התפוזים, אוכלים אותם ולא שותים אותם, אולי אפשר לבדוק את זה, אני לא יודעת אם זה נכון, אבל בזמנים שלהם זה בטח היה נכון, כי לרוב הם מדברים, אם למשקין אנחנו מדברים על, כן, הקטגוריה, כן, תירוש ויתר, כאילו היין והשמן, אז אם אלו, בגלל שאנחנו רוצים את המשקין כל כך, יש יותר סיכוי שאם נטיל משקין שזבו, אנשים יבואו לסחוט אותם. אבל אם זה פרי כמו תפוזים, או אשקוליות, או משהו כזה, שלרוב אנשים לא שותים את המיץ, יש, זה שאני שותה את המשקין שזבו, זה לא אומר שאני אבוא לסחוט את הפרי, כי לרוב אני רוצה את הפרי הזה לאכילה. אז רבי יהודה עושה חילוק כזה. עכשיו אומרים, אוקיי, זה אלמה, מה רואים מכאן? כל אוכלין לרבי יהודה, אוכלה דאיפרתו. אנחנו רואים את מה שבתוך הפרי, כחלק מהפרי. לא רואים את זה כמיץ, okay? כן, רואים את זה כחלק מהפרי. ורמינו, וזה סותר מקרה אחר שאמר רבי יהודה. למה? ורמינו, ועוד אמר רבי יהודה, okay, זה במסכת עירובין, מתנה אדם על כלכלה של פירות ביום טוב ראשון, ואוכלה בשני. Okay, במה מדובר כאן? אם יש לבן אדם אוכל שהוא לא הפריש תשומות ומעשרות, בקלקלה, בסל, ביום טוב, מה הוא יכול לעשות? כי יש לנו שני ימים טובים של יום טוב, אנחנו מדברים על ראש השנה. זה ראש השנה ממש לענייננו, כי נראה כמה דברים מעניינים בימים הבאים לגבי ראש השנה. במיוחד מה שכיף נלמה ביום ראשון, דווקא על שני ימים טובים של ראש שנה, למה יש לנו בכלל? כאילו, ומה הדינים ומה הקדושות, קדושה עריכת או לא, כן, דברים מאוד רלוונטיים. אז עכשיו, שמתי טבלה בדף, שכחתי דווקא לשים בצ'אט את הדף היום, נראה, כן, הנה. אז עכשיו שמתי, יש טבלה בדף ששם סידרתי, בעצם מישהו אומר ככה, שכח להפריש תשומות ומעשרות, עכשיו אסור לעשות את זה ביום טוב, אבל אם יש שני ימים טובים, ואחד באמת יום טוב והשני לא, אז מה אומרים? אומרים, כן, כי כל עניין של שני ימים טובים זה ספק, כן, אם זה יום טוב שני של גליות, או ראש השנה באמת, כן, אז יש דיון האם זה באמת אותו דבר או לא, אבל בוא נניח כרגע שזה שתי קדושות, שאנחנו מבינים שזה כאילו שתי קדושות נפרדות, ספק איזה יום יום טוב. אז הוא בעצם אומר, הוא אומר ביום הראשון, הוא מפריש את התרומות ומעשרות, ואומר כך, אם היום הראשון יום טוב, אז אין בדבריי כלום, כן? ומה שאני, ואז הוא בעצם אומר, שנייה, כן, אם היום חול ומחר קודש, אין דבר כלום, כן, הוא בעצם נראה לי שהוא מפריש פעמיים, נכון? רק שנייה, הוא סל, אין לי תשומת המעשרות, יהיו אלו תשומת המעשרות, אם היום קודש, כן, כל יום הוא מפריש אותם, ביום הראשון וגם ביום השני, אז הוא אומר ביום הראשון, אם היום יום טוב, אז מה שאני עושה זה לא כלום, אם היום זה לא יום טוב, אז הפירות זה תשומות ומעשרות, כן, הפרשתי אותם. ואז הוא עומד למחר, לוקח את אותם פירות, ואומר, אם היום, אם אתמול היה יום טוב, אז היום אני מפריש אותם. אם אתמול, סליחה, מה אמרתי? אם היום יום טוב, אז אתמול הפרשתי כבר. אם היום הוא חול, אז בעצם אני מפריש אותם עכשיו. אוקיי? ולכן, ביום השני הוא כבר יכול לאכול, כי זה התנאי, כן, הוא יכול להגיד על פי תנאי. זה לא כל כך חשוב לענייננו, עכשיו הוא אומר, אבל כנר באותו רעיון,
וכן ביצה שנולדה בראשון תאחר בשני, בגלל שזה שתי קדושות, אז ביצה שנולדה ביום אחד מותר לאכול ביום השני. אז עכשיו, מה לומדים? בשני אין, בראשון לא. כן, אסור בראשון. עכשיו, אמר רבי יוחנן, כאן הנקודה החשובה, רצינו להוכיח שהוא סובר, שזה אסור משום פירות הנושרים. אם רבי יוחנן השווה בין, כאילו מה קורה? רבי יוחנן השווה בין שתי המשניות, ואמר, רגע, פירות הנושרים אסורים, אבל ביצה שנולדה אנחנו נטיל? איך זה יכול להיות? אז מה אומר רבי יוחנן? כדי לפתור את הסתירה, משם רבי יוחנן מוחלף את השיטה. צריך להחליף את השיטות, כדי, כאילו במשנה הראשונה, כדי שרבי יהודה יצא בעצם שהוא לא, שהוא לא זה, רק שנייה, כן, שרבי יהודה ורבנן מתחלפים, ואז אין לנו בעיה, כאילו אז אין, כן, זה לא סתירה. ובכך בעצם מה אנחנו רואים? שרבי יוחנן חושב שיש להשוות בין פירות הנושרים לביצה שנולדה. אם הוא משווה בין שניהם, אז ביצה שנולדה כנראה אסורה משום זה רק פירות הנושרים. ובזה הוכחנו שהוא סובר כרבי יצחק. אבל בגלל כן, אז שמע, כן, הוא מדקמרה מלאה הדדי, מזה שהוא הטיל אותם זה על זה, כדי להגיד שיש סתירה, שמע מן אחד טעם, הוא כנראה זה טעם אחד. עכשיו, בגלל שהבאנו את הקושי, ופתרנו כאילו הסתירה הזו, ופתרנו את זה בצורה מסוימת, שבעצם מוחלפת השיטה, אנחנו צריכים להפוך רבי יהודה ורבנן במשנה הראשונה, אנחנו עכשיו נביא עוד שני פתרונות לסתירה, אוקיי? Okay? למרות שזה לא בדיוק קשור לענייננו כבר. כי כל הרעיון של להביא את זה, זה להראות שרבי יוחנן השווה בין פירות הנושרים וביצה שנולדה, ובכך בעצם כן הוא הביא סתירה. רבין אמר לעולם לא תיפוך, לא צריך להפוך. ורבי יהודה לדברי הן דרבנן כאמר לו, הוא דיבר לפי שיטתם. הוא אומר ככה, לדידי אפילו בראשונה משאריה, דאוך לדאפרטו. הוא אומר, לשיטתי, באמת בראשון, כאילו כשמגיעים לעניין הביצה, מה אמרנו? לגבי הביצה, מה הוא אומר? ביצה שנולדה בראשון תאחר בשני, שמע מינה שמה, רק בשני אפשר לאכול, אבל לא ביום הראשון. אם כן, כן זה אומר שהוא בעצם סובר, אולי אני לא הסברתי את זה מספיק טוב, בואו נחזור, כי כאן זה שהם אומרים, באוכלד אפרה, כן, מה אמרנו? אם לפי רבי יהודה בחלק הראשון, מה הסקנו? של רבי יהודה אוכלי דאיפרטו, כן? זה שהוא אומר, אם לאוכלין היוצא מהם מותר, זה בגלל שהוא רואה את מה שבפנים כחלק מהאוכל. אם זה חלק מהאוכל, הרי הביצה כבר ביום הראשון זה מותר. לא צריך לחכות ליום הבא, כי זה רק נחשב כחלק מהתרנגולת. ואם התרנגולת הייתה, כן, אז זה רק חלק ורק הוצאנו את זה, ואם כן, זה לא כאילו משהו נולד מחדש. אז לכן הם אומרים, כשרבי יהודה אמר, אוכלי דאיפרט, הוא בעצם, כן, בראשון, אנחנו לא צריכים להגיד שהוא לא זה שסבר, כך בגלל המשנה השנייה, אלא פשוט נגיד כשהוא דיבר, שיום טוב הראשון אסור, הביצה, הוא בעצם דיבר לשיטת חכמים, ואומר להם ככה, לדידי אפילו בראשונה משל, אני חושב זה אוכלי דאיפרט, זאת אומרת, זה רק חלק מהתרנגולת, וזה לא משהו חדש שנוצרה. אבל, מה הבעיה? אלא לדידחו, אבל לפי שיטתכם, הוא אומר, עודו לי מי את בשי נשאריה, דשתי קדושות הן, לפחות תסכימו איתי, אתם לא מתירים ביום הראשון, כי אתם רואים את זה כמו משקים שזבו, משהו בנפרד לגמרי. אבל, תגידו לי לפחות, תודו לי, שיום טוב זה שתי קדושות, אם זה שתי קדושות, אז מה יוצא? נכון שביום הראשון זה אסור, אבל ביום השני מותר, כי ממה נפשך, כן? או שהיום היה יום, כאילו, או שהיום הראשון היה יום טוב, ועכשיו זה יום חול. או שהיום היה, או שאתמול היה חול, והיום יום טוב, אם כן זה היה מוכן לפני יום טוב. אז ממה נפשך, איך שנראה את זה, זה בסדר. אז מה, אתם לא תודו לי על זה? ואמרו לרבנן, והם אומרים לא. קדושה אחת היא, אנחנו לא חושבים, שיום טוב זה ספק יום, זה ספק יום זה, לא, שני ימים טובים של יום טוב, זה קדושה אחת, okay? ונדבר על זה יותר בשיעור מחר, שנראה את כל העניינים כל החילוקי דעות לגבי האם זה קדושה אחת או שתי קדושות, נראה את זה בדף מחר. אז בכן, אם סוברים, אנחנו לא מסכימים איתך.
אבל אז אין סתירה בין דברי רבי יהודה לבין עצמו, כי בעצם הוא לא דיבר על שיטתו, הוא דיבר לשיטת חכמים. תשובה שלישית, פתרון שלישי, רבינה ברי דרב אולה אמר, הכה בתרנגולת העומדת לגבל ביצים, ורבי יהודה לזמי דילי מוקצה, אנחנו לא מדברים על תרנגולת שעומדת לאכילה. אם זה עמדה לאכילה, אז בדיוק זה העניין, שהוא אמר מקודם, כן, אני חושב שהכל מותר, כי התרנגולת הייתה מוכנה מלפני יום טובים, כן, גם הביצה, אפילו ביום טוב ראשון, זה בסדר, לפי איך שהסברנו לפני שנייה. כן, זה אוכלה דאפרה, זה רק חלק, אנחנו רק מוציאים את זה מהבהמה, או כאילו, הוצאנו את זה מהעוף. אבל, אם זה תרנגולת העומדת לגדל ביצים, אז נגיד שרבי יהודה אוסר, בגלל שיש לו מוקצה, זה דין נולד. כן, זה משהו, זה לא משנה אם זה כבר היה מוכן בפנים, יש לנו דין אחר שזה דין נולד, okay? וזה מוקצה, כי לפי שיטתו זה מה שראינו, רבי יהודה ורבי שמעון חוקים בעניין מוקצה ונולד, אז נכנסים לדיני נולד. אפילו אם זה אוכל דאפרת, עדיין זה לא היה נולד באותו זמן, אז זה לא משנה. אבל זה רק אם זה עומד לגדר ביצים, אם זה עומד לאכילה, אז זה לא נולד, כי זה כבר היה, התרנגולת הייתה מוכנה, אם כן גם הביצה הייתה מוכנה. עכשיו נביא קושי, כי עכשיו סיימנו עם, כאילו שוב, בעצם כל החלק הזה הובא, רק כדי לסדר את הדת, כדי להעביר את המסר שרבי יוחנן סובר כרבי יצחק, שהוא משווה בין פירות שנשרו למשקים שזבו לביצה שנולדה. עכשיו אנחנו נביא קושי על רבי יוסף ורבי יצחק, וזה יוביל אותנו גם לדף הבא. עכשיו יש לנו ברייתא, מיטיבה. מה שחשוב להבין, שלפי רב נחמן, הבעיה היא מוקצה ונולד. שלמרות שזה דרבנן, יש למוקצה סטטוס קצת מדאורייתא, אוקיי? וכך נבין בהחלט מהסוגיה שלנו עכשיו. יש למרות שזה בדיוק דרבנן, אבל צריכים לראות את זה קצת יותר דומה לדאורייתא, כאילו שמחמירים בדיני מוקצה, תמיד בדאורייתא מחמירים, בדרבנן מכירים, כן? ספי תאורייתא לחומרה, ספי דרבנן לכולה. רבא טוען שזה הכנה דרבא, כן, זה ההכנה, דין הכנה שזה גם דאורייתא לכאורה, לפחות לפי הסוגיה זה נראה שזה דאורייתא. ורב יוסף ורבי יצחק טוענים שהמשנה מדברת על מקרה שהיא גזירה דרבנן. זה מאוד חשוב, כי שוב, אם נגיד ספק דאורייתא, אז זה לחומרה, אם זה ספק דרבנן, זה לכול. אז עכשיו נביא ברייתא שיש מקרה של ספק. ובספק הזה אנחנו מחמירים, אם מחמירים מספק, זה אומר שמה? שכנראה זה דאורייתא ולא דרבנן, אז אם כן זה מהווה קושי לרבי יצחק ורבי יוסף. אז מיטיבה. אחד ביצה שנולדה בשבת ואחד ביצה שנולדה ביום טוב, אין מטלטלין אותה לא לחסות בה את הכלי, אי אפשר להשתמש ככיסוי לכלי, ולא לסמוך בה קראי המיטה. כי זה משהו מוזר, שיש כל מיני שכתבו על הדבר הזה, מה זה בדיוק, מה אפשר לסמוך ברגלי המיטה על ביצה, אז יש כאלה שסוברים שבאמת שכן, אפשר ביצה אם שמים בצורה נכונה, זה די חזק וזה, או שמדובר במשהו אחר, אוקיי, לא ניכנס לפרטים עכשיו, אבל העיקר, כן, מה, אי אפשר לטלטל את הביצה שנולדה בשבת, או ביום טוב, מוקצה, נכון? אין מטלטלין לא לחסות בכלי, לא לסמוך קרי המיטה, אבל מה כן אפשר לעשות? אם רוצים להגן על הביצה שלא תישבר, כי ביצים נשברים בקלות, כופה עליה את הכלי בשביל שלא תישבר. כן אפשר לטלטל חפץ, בכדי לחסות את הביצה. כל זה לא חשוב לענייני. כאן אנחנו מגיעים לחלק החשוב. וספקה אסורה, אם יש ספק לגבי הדין, אז הביצה אסורה. כן, מה אנחנו מניחים? מה הספק לפי הדין? ספק נולדה בשבת, ספק לא נולדה בשבת, כן, אנחנו לא יודעים מתי הטילה התרנגולת את אותה ביצה, ספק ביום טוב, ספק לא, כן, אז זה הספק, אנחנו מניחים. ועוד הלכה, שזה דיני ביטול, שזה לא אותו דבר, אחד זה ספק, אנחנו לא יודעים מה המצב, מה אם יש לנו ביצה שנולדה ביום טוב או בשבת, ואז יתערב עם כל מיני ביצים אחרים, שלא נולדו בשבת או ביום טוב, אז אם נתעבר באלף, כולן אסורות, Okay? אם נתערב בעוד אלף ביצים, בדרך כלל אנחנו אומרים, או ביטו ברוב, או ביטו בשישים, או בתחומה, לדוגמה זה אחד במאה, אבל כאן, אפילו באלף זה לא בטיל. אז מה הם אומרים? אז בשלמה לרבה דאמר משום הכנה, הבספק הדאורייתא, וכל ספק הדאורייתא לחומרה. אז הם אומרים, לרבה זה די ברור, לרבה זה דין דאורייתא, ספקה אסורה מצויה.
הם לא מתייחסים לרב נחמן, יש כאלה שאומרים או בגלל שזה די ברור שזה יהיה שאלה לשיטתו, או בגלל שדחו את רב נחמן, כי הקשו עליו ולא הבאנו תשובה, ואולי בגלל זה שמו את הצידה, יש כל מיני ויכוחים למה בדיוק לא הזכירו את רב נחמן. אבל בכל אופן בואו נמשיך. אלא לרב יוסף ולרבי יצחק, תאמרי משום גזירה, ספקא דרבנן היא, וכל ספקא דרבנן לכולה, אז איך אפשר להסביר? אז התירוץ הראשון יהיה כאן, התשובה השנייה תהיה מחר. מחר ננסה כן לסדר שזה כן מדבר על ביצה שנולדה. אבל בדף היום יש לנו תשובה, שבעצם כשכתוב ספקה אסורה, לא דיברו בכלל על ספק לגבי מתי נולדה הביצה, אלא הספק היא, שנייה, איפה אנחנו ב... סייפה אמר לה, סייפה אתם לספק טריפה. מדובר בספק טריפה. ספקה אסורה זה ספק באמת אורייתא, לא ספק ביצה שנולדה שהיא דרבנן, כמו שרבי יצחק ורבי יוסף אמרו, אלא זה ספק האם הביצה, אנחנו לא יודעים, האם הביצה הוטלה על ידי, כאילו נולדה מתוך תרנגולת שהייתה טריפה. אם זה הייתה בתוך תרנגולת שהייתה טריפה, אז הביצה אסורה. אז עכשיו יש לנו ספק, והדין הזה של טריפה זה דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרה, מצוין, פתרנו את הבעיה, לא מדובר על ספק בעניין נולדה ביום טוב או לא. קצת מוזר, כי כל הנושא היה ביצה שנולדה ביום טוב, אבל בואו נניח. עכשיו הגמרא תקשה על זה אבל, וזה יוביל אותנו כאילו לכל המשך הדף. אי הכי, אם זה באמת ספק טריפה, אם הסיפה, מה כתוב בהמשך? נתערבה באלף, כולן אסורות, דיני תערובות, כן? כולן אסורות, אפילו באלף לא בתיה. עכשיו, דיני ביטול בדרך כלל זה ברוב, כמו שאמרתי, או לפי רבנן נחמירו ב-60 וכאלה. היא אמרת בשלמה ספק יום טוב, ספק חול, אנחנו מבינים למה לא, למה זה לא בתיה. למה? זה בקטגוריה שקוראים לזה דבר שיש לו מתירים. הווי דבר שיש לו מתירים, זאת אומרת, זה יותר בהמשך. מחר, כן, יש לנו ביצה שנולדה ביום טוב, היום אסור, מחר יהיה מותר. כן, זה רק עניין באותו היום שזה אסור. למחרת, ברור שמותר לאכול. בדרך כלל אנחנו אומרים, שאם יש דבר שיש לו מתירים, אוקיי, נפרש היום לפי רש"י, מחר ניכנס קצת יותר לעומק בדבר שיש לו מתירים, שיש את הרן עם פירוש קצת אחרת, אבל, אחר, אבל בוא נניח רש"י, מה העניין? פשוט תחכו למחר, נכון שזה יתערב בעוד הרבה ביצים, וכל הביצים האלו אסורים עכשיו, אבל מה זה משנה, תחכו למחר והכל יהיה מותר, אז אנחנו משמשים בדיני ביטול כשיש צורך, אין כל כך צורך במקרה הזה, כי מחר, כי בדרך כלל זה הפסד, זה בעיה כזה, אין הפסד כאן, נכון שהיום אני לא אוכל לאכול, אבל למחרת אני כן, אז בואו נחכה. אז אם אנחנו אומרים שזה, ספק יום טוב, ספק חול, זה מאוד הגיוני, המשפט, כאילו, לא מסתדר עם המשפט הראשון שספקו אסור, כי לפחות לפי אלו שאומרים שזה דרבנן, כי ספק דרבנן לכולה, אבל אפילו באלף לא בתיה זה מצוין. אבל אם נגיד שזה טריפה, כן, וכל דבר שיש לו מתירים, אפילו באלף לא בתיה, כאילו, זה ידוע לנו. Okay? אז דיני ביטול עובדים כך, שיש בדרך כלל דברים בטלים בתוך תערובות, חוץ ממקרים חריגים, שנראה כמה היום. אז אחד זה דבר שיש לו מתירים, שאף פעם לא בתיה. אלא, היא אמרת, ספק טריפה, זה דבר שאין לו מתירים היא, ותיבטל ברובה, הרי זה אמור להיות בטל ברוב, נכון שזה אסור מדאורייתא, אבל אפילו מדאורייתא, דברים מתירים ברוב, אז ברגע שהביצה נתערבה עם עוד כמה ביצים, זה אמור להיות, כאילו ביצה אחת עם עוד שני ביצים, זה אמור להיות בטל ברוב. וכי תמה, בואו נראה עוד אפשרות, okay? אולי נגיד, ביצה חשובה ולא בטלה, ביצה, יש לזה חשיבות, אם יש לו משהו חשיבות, זה לא בטל, זה הסיבה, עם חרקים לדוגמה, כן? עם כל הבעיה של לבדוק בכחובית וברוקולי וכל אלו, כן, שאנשים מאוד מקפידים, כי אם יש אפילו משהו קטן בגלל שזה בריאה שלמה, זה אסור, אפילו אם זה כל כך קטן, כן, ובטוח בטל בשישים. אז גם כאן יש לזה חשיבות, למה זה יש לזה חשיבות? אז בואו נראה. הניחא למאנדא אמר כל שדר כל למנות שנים. יש משנה. שנדבר על כך שמשהו נחשב חשוב אם מוכרים את זה לפי מניין. כן, כשאת קונה ביצים, את הולכת לקנות לפי מספר ביצים. כן, בדרך כלל 12 ביצים, עכשיו 18 או 30, כן, תלוי בתבנית. אבל קונים לפי מספר. עכשיו, בימיהם אנחנו נאמר שהם לפעמים קנו לפי מספר, לפעמים קנו לפי אומץ,
אומר, לקחו שקית או קופסה של ביצים בלי ספירה, כן, זה לא יקרה בימינו, כי תמיד הביצים הם כמעט תמיד, כן, כשהייתי במזרח, אז כן היינו קונים ביצים כאילו בשקית כזה, בלי ממש לספור מספרים, אוקיי? אולי הם כן ספרו, אבל בעצם מה שנאמר בימיהם, לפעמים סופרים, לפעמים לא סופרים. אז יש משנה ששם אנחנו נאמר, שבעצם משהו שמוכרים לפי מספר, יש לזה חשיבות. אבל יש ויכוח האם זה משהו שמוכרים רק לפי מספר, או זה גם כולל משהו שנמכר לפעמים לפי מספר, מניין לפעמים לא לפי, כאילו לפי עומד, כן? אני אתן לך שקית של ביצים שנראה בערך 12, אבל לא בדיוק. אז אם אנחנו מדברים שזה כולל גם וגם, אז הביצים יהיו בכלל ויהיה חשוב. אם לא, אז ביצים לא חשובים, ואז אנחנו תקועים. אז זה מה שנאמר עכשיו. אז זה מסתדר לפי שאומר שבמשנה שנינו, למדנו, כל שדרכו למנוע, כל דבר שלפעמים בוחרים במניין, אפילו שלפעמים לא, זה עדיין יש לזה חשיבות ולא בטל, אז זה יסביר את הדחיפה. אלא למדה אמר, את שדרכו למנוע, רק מה ש100% תמיד, כאילו בכל המקרים נמכר לפי מניין, יש לזה חשיבות. אבל לא אם זה נמכר לפעמים ככה, לפעמים ככה. אז למנדה אמר, את שדרכו למנות שנינו, מה יעיקה למנה? עכשיו יצנו את הרקע, מה המשנה ומה הוויכוח, מי מתווכח בעניין הזה. תתנן, מי שהיו לו חבילי טלטן של כלי הקרם. מה זה כלי הקרם? אני שתלתי תפועה או משהו ליד קרם. כן, והם קרובים מאוד והם התערבבו. זה כליים, כלי הקרם. אז יש לי חבילי טלטן, שזה אולי סוג של טבלין, יש כמה דעות שונות מה זה בדיוק, סוג של טבלין בוא נגיד, שהיה בכלי הקרם, מה צריך לעשות עם משהו שהיה בכלי הקרם? ידלקו, צריך לשרוף אותם. נתערבו באחרות, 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 מים, הכל התערב, כן, זה התערב, אחד, הכלי הקרם מתערב עם הרימה, ואז הרימה מתוך הרימות האלו התערבבו עם אחרים, ואנחנו לא יודעים אם זה מכלי הקרם או לא, כולם ידלקו, אנחנו מחמירים ושורפים הכל. דברי רבי מאיר. חכמים אומרים יעלו באחת ומאתיים. אם יש 200 כנגד החבילה טלטן הזה, אז מה עושים? יעלו הכוונה? אנחנו אומרים הכל בטל, מוציאים אחד, אומרים כנראה זה האחד, ונשרוף את זה. אוקיי? שהיה רבי מאיר אומר, עכשיו אנחנו באמת רוצים להזכיר, להבין את שיטת רבי מאיר שאומר שזה אף פעם לא בטל. אז הוא היה אומר, את שדרכו למנות מקדש. חכמים אומרים, אינו מקדש אלא שישה דברים בלבד. רבי מאיר אומר, כל דבר שדרכו למנות, ועכשיו אנחנו נצטרך להסביר מה זה, כל דבר שרק במניין או גם וגם, ואנחנו לא יודעים עדיין. אז את שדרכו למנות מקדש, כאילו זה נחשב, זה הורס את כל הזה, וצריך לשרוף. משמשו במקדש, זה הלשון ששמשו בכלי הקרם. בחכמים אומרים, אינו מקדש אלא שישה דברים בלבד. רק שישה דברים הם נחשבים חשובים, ולא כל דבר שדרכו למנות. חבי עקיבא אומר, שבעה ואלוהן, אגוזי פרח, רימוני בדן, חביות סתומות של יין, חלפי צחדין, סוג של תרד, קרחי כרוב ודלת יוונית. Okay? דווקא אלו יש להם חשיבות, לא שום דבר אחר. רבי עקיבא מוסיף אף כיכרות שבעל הבית. כן, אם יש לי כיכרות לחם, גם זה לא בטל. הראוי לאורלה, אורלה, הראוי לכלי הקרם, כלי הקרם. הם אומרים, חלק מהדברים האלו הם היו פירות בעץ, הם הזכורו ברשימה לגבי דיני אורלה, אם אחד מהם היה אורלה ואסור לאכול, וזה התערבב עם פירות אחרים, וחלק מהדברים בכשרה היו דברים שצומחים באדמה, והם, הכוונה הייתה לכלי הקרם. ואית מרלה, כאן בנקודה החשובה, רבי יוחנן אמר, את שדרכו למנות שנינו. ורבי שמעון בן לקיש אמר, כל שדרכו למנות שנינו. אז שוב, רבי יוחנן אמר, את שדרכו למנות רק מה ש100% נמכר במניין. זה לא כולל ביצים. ורבי שמעון בן לקיש אמר, כל שדרכו למנות, כל דבר שמוכרים במניין, אפילו אם מוכרים גם לדברים אחרים, אז זה העניין. אז לכן הם אומרים, כן, אז זה יכלול ביצים. אז הניחה לרבי שמעון, שוב, אנחנו, כל הסיבה היא, אנחנו אמרנו, הברייתא הזאת שאמרה ספקה אסורה, הדין כנראה זה דין ביצה טריפה, ספק האם נולדה מתרנגולת שהיא טריפה או לא. זה מסביר את הספק דאורייתא לחומרה, אבל מה לגבי הדיני ביטול? כנראה זה מתאים
עם שיטת, כן, ההבנה של רבי שמעון לקיש, אני חלה רבי שמעון לקיש, הוא יגיד, הסיבה שזה לא בטל, זה בגלל שיש לזה חשיבות, כי לפעמים מוכרים את זה במניין, למרות שלא תמיד. אבל אלא לרבי יוחנן, מה יקל? למאמר, אבל אין דרך להסביר את זה לפי רבי יוחנן, כי ביצים זה לא בכלל העניין הזה שזה אף פעם לא בטל, כי זה לא דבר שרק מוכרים במניין. ואם כן, אנחנו תקועים וקשה לנו להסביר ככה. אז אמר רב פאפה, ובזה נסיים להיום ונתחיל את כל זה מחר, כי זה תחילת של משנה החדשה. היי תנא תנא דליטרא דקציאותו. דאמר, כל דבר שבמניין אפילו בדרבנן לא בטל, בכל שכן בדאורייתא. נראה מקרה של תרומה דרבנן, נראה שזה לא בטל, okay? ואז נגיד, כנראה, הברייתא הזאת שאמרה ספקה אסורה, ואם נתערבה באלף כולן אסורות, זה הולך לפי, לא לפי רבי מאיר, כי רבי מאיר יש אפשרות, לפחות לפי רבי יוחנן, זה לא מתאים, כי זה רק עת שדרכו למנות ב-100%, כן? אבל זה הולך לפי התנה שדיבר על ליטרה דקציאות, שזה תאנים, ונראה מקרה שהם נתערבבו באחרות, וזה לפי התנה שם, שבעצם סבר שאפילו בדרבנן, כל דבר שבמניין, דבר, הפציעות האלו מוכרים לפעמים לפי מניין, לפעמים לפי עומד, וזה לא בטל, ולכן נגיד שהברית הזו זה לפי התנה של אותה משנה. זה דווקא משנה שם לפי הסבר התוספתה על המשנה. וזה נסיים להיום ונתחיל להבין את המקרה הזה בשיעור מחר, שיהיה שבת שלום לכולם, ונתראה מחר, או דווקא ביום ראשון. שבת שלום.